לכולם. אנחנו נעסוק קצת בבחירה בטוב, שהיא בחירה בחיים. ראשית, האדם הראשון ואם כל חי נולדו בראש השנה. העולם נברא לפי המסורת בכ"ה באלול. יום שישי לבריאה בין השמשות, ערב שבת בין השמשות, הוא ראש השנה. והאדם נברא בגיל 20 ולא בגיל 0, כך מקובל בחז"ל. ועדיין עוד לא הגיע לעץ הדעת טוב ורע. וזה אומר שנוצר אדם בעל בחירה לבחור מה לעשות, ואין בחירה בין טוב לבין רע. רק אחרי חטא האדם הראשון, והייתם כאלוקים יודעי טוב ורע, רק אז מתחילה הבחירה בין טוב לבין רע. אבל ניתנה לו בחירה עוד לפני, עוד לפני שהעולם מחולק בעיניו לטוב ורע, יש לו במה לבחור. ואנחנו צריכים ללמוד את עולם הבחירה שלנו גם מעולם הבחירה של אדם הראשון לפני החטא. בין מה למה הוא בחר? בשביל מה נוצרה בו בחירה לפני החטא? הבחירה החופשית שיש לאדם היא חלק מרצונו של הקדוש ברוך הוא שהוא יבחר, ולא הקדוש ברוך הוא בחר לו מה לעשות. ואם כן חוזרת השאלה, מה רצה הקדוש ברוך הוא? שהאדם הראשון ואם כל חי יבחרו לפני הידיעה המחלקת העולם לשניים, לטוב ולרע. והתשובה היא פשוטה: לבחור בין טוב לטוב. לבחור בין טוב ליותר טוב. יש דרגות בטוב, והבחירה הראשונה שניתנה לאדם זה לבחור בין טוב ליותר טוב. וככה האדם מבפנים מחליט להתעלות, מחליט להתקדם. מעצם זה שהוא יכול לבחור בטוב, הוא יכול לבחור ביותר טוב. וברגע שהוא מחליט לבחור ביותר טוב, הוא כבר עולה במדרגות של עבודת השם. אנחנו צריכים לזכור את זה היטב היטב. כי גם אחרי שהעולם מחולק לרע ולטוב, הבחירה בטוב צריכה להיות בחירה ביותר טוב, בחירה ברצון להתעלות. אני אסביר את עצמי תכף. לא רק שלא בחרנו ברע ויש לנו אלטרנטיבה שנקראת טוב, אלא באמת בחרנו בטוב, לא רק בשביל לא לבחור ברע. כי על הבחירה הראשונית בכלל לא היה רע, והיינו צריכים לבחור ביותר טוב. וניתן דוגמה מעשית, מאוד מעשית. עומד לפנינו מאכל טעים, אבל הוא לא בהכשר טוב. ויש לנו שאלות, האם הוא כשר או לא כשר? והמאכל מדבר אל הבטן, אל העיניים. יש לי חשק לאכול אותו מבלי לשאול את השאלות המחייבות, האם מותר לאכול אותו
או אסור לאכול אותו, אני לא רואה עליו הכשר בכלל. נכנסנו לקיוסק, ראינו ממתק טעים, אין עליו הכשר. וכל מה שיש עליו הכשר, פחות טעים לנו, פחות נושך אותנו. עכשיו, אני יכול לבחור במשהו הכשר הוודאי, אבל לא בגלל שאני רוצה בו עכשיו, אני בוחר בו עכשיו. אלא בגלל שאין לי ברירה, אני לא אקח את המשהו שאין עליו הכשר. לא בחרתי בטוב, אלא באין ברירה, הלכתי כדי לא לבחור ברע. זה לא נקרא לבחור בטוב. לבחור בטוב זה לקבל החלטה שלא בגלל שיש פה רע, אז אני בורח אל האלטרנטיבה שנקראת לא רע. אלא אני רוצה את הטוב. לכן באשת חיים אנחנו שרים קודם כל טוב ולא רע. לא להסתפק בלא רע. לבחור בטוב. לרצות את היותר כשר, את היותר טוב. ואם ההחלטה נובעת לא בתור בריחה מהרע, והטוב הוא רק אלטרנטיבה לרע, אלא מתוך בחירה חיובית בטוב, זה עושה אותנו אנשים יותר טובים. זה עושה אותנו אנשים יותר קרובים אל השם. זה עושה אותנו אנשים יותר מעולים מצד שהתגברנו מעל, התעלינו מעל. ולכן הרבה פעמים שעומד לפנינו דבר מסוים, סתם בשבת. יש לנו חשק בשבת לעשות משהו. אנחנו לא יודעים אם הוא אסור או מותר. אסור או מותר. אז אנחנו, מה שנקרא, מחליטים לא לעשות, שב ואל תעשה, כי אולי הוא אסור. לא בחרנו בשבת לעשות רק את מה שמותר. לא הלכנו לחפש מה שמותר. הלכנו בעצם לברוח ממה שאולי אסור. כשאנחנו מקבלים שבת, אנחנו צריכים ללכת לבחור בשמיעת הקידוש, בתפילה של שבת, בלימוד משהו מפרשת השבוע, ליזום את הבחירה בטוב. לא רק לא לעשות את מה שאסור, ליזום את הבחירה בטוב. הבאתי דוגמאות מכשרות ובשבת, שזה במצוות של בן אדם למקום, אבל זה כל כך נכון במצוות של בן אדם לחברו. כמה אנחנו נבחר לעשות טוב לשני. כמה אנחנו נבחר לעשות טוב להורים, לחברים, למישהו אחר. לא רק להינצל משמירת הלשון ולהינצל מרע ולא לעשות רע. כשאנחנו דנים בימים אלה על חשבון נפש והתעוררות, הרבה פעמים אנחנו מעמידים את עצמנו מול עולם של עבירות ולהפסיק ולבצע עבירות. וכולנו מזכירים לעצמנו את רבנו יונה בשערי תשובה על השלב של הכפרה, של החטאים, להתחרט ולקבל לעתיד, לא לבוא אל החטא ולעזוב את החטא. אבל יש צד נוסף שהוא ההתעוררות בימים האלה. וכך כתוב, שבימים אלה מרבים צדקה בחסד. לא רק מעמידים את העוונות מול העיניים ועושים חשבון נפש להפסיק עם העבירות. אדם לא יוכל לברוח מהרע, אלא אם כן הוא יבחר בטוב בגלל שהוא רוצה לעשות טוב.
אז זה הבריחה הכי גדולה. לא לקחת את הימים הללו רק לחשבון נפש של עבירות. להתעורר בימים הללו לעשות יותר טוב. לבחור ביותר טוב. כמו אותה בחירה ראשונית שנולד האדם הראשון, לבחור ביותר טוב. זה התעלות האדם. זו הבחירה. לזה ניתנה לנו בחירה. כי עצם זה שאנחנו בוחרים להיות טוב, אנחנו מתעלים בעשיית הטוב. זה משפיע עלינו, זה מתקן אותנו, זה מרומם אותנו הרבה יותר. זו הבחירה בטוב. לכן, צריך להבין את מה שקראנו בפרשת ראה, שיש ברכה ויש הפוך מן הברכה, יש טוב ויש רע, ובמילים נרדפות קוראים לזה חיים ומוות. למה זה נקרא חיים ומוות? אז קודם כל נחזור שוב לחטא האדם הראשון. מהחטא הזה בא ונכנסה מיתה לאנושות. לולא חטא האדם הראשון לא הייתה מיתה בעולם. החטא גרם למיתה. אבל המיתה הזאת היא הפרדת הנשמה מהגוף. הפרדה טוטלית. מפסיק הקדוש ברוך הוא לחדש ולפקוד את גופנו בנשמה יום יום. מפסיק. זו המיתה שנכנסה. אבל בעצם ההפרדה של הנשמה מהגוף היא לא מתחילה במיתה, היא מתחילה מאי בחירה בטוב. שהגוף עושה מעשים לא מתוך בחירה בטוב, אז הוא הולך בנתק מנשמתו. כי כל נשמה היא טהורה, וכל נשמה שכל אחת ואחת מכם רוצה לבחור רק בטוב. כולכם אומרות כל בוקר, אלוקיי נשמה שנתת בי טהורה היא. למה מדגישים את המילה היא? שנדע, היא לא טהורה רק שהבאת אותנו לעולם והורדת את הנשמות בעולם הנשמות והכנסת את זה בגוף. היום בבוקר היא טהורה. היא טהורה. אלוקיי נשמה שנתת בי, היום בבוקר טהורה היא. היא טהורה. אם אני לא בוחר, ומה פירוש טהורה? היא רוצה לעשות רק מעשים הכי טובים. זאת הנשמה הטהורה. ואם אני לא בוחר, מה פירוש אני לא בוחר? אני, זה הגוף שלי, הנפש שלי, לא בחרה בטוב, למרות שכבר הנשמה בחרה בטוב. אז הנשמה בחרה בטוב, והנפש והגוף לא בוחרת בטוב, יש פה הפרדה בין הנשמה לבין הגוף והנפש. זה סוג של מיתה. זו בחינה מסוימת של הפרדה בין נפש וגוף לנשמה. הנשמה כל הזמן בוחרת בטוב, ויותר מדויק, לנשמה אין בחירה. הקדוש ברוך הוא הוריד אותה לרצות טוב כל הזמן. לכן היא טהורה. הנפש שלנו בוחרת. הנפש יכולה לבחור על פי מה שהנשמה רוצה, והנפש יכולה לבחור לא בהתאם לרצונה של הנשמה. וכאשר הנפש לא בוחרת בהתאם לרצונה של הנשמה את הכי טוב, זה נתק, אטימה. זה נקרא בשפת חז"ל עבירה מטמטמת. מטמטמת זה ללשון איתום. איתום נוצרה מחיצה בין הנפש לבין הנשמה. וזה סוג מסוים של מיתה. זו בחינה מסוימת של מיתה. לכן, הבחירה בטוב היא הבחירה בחיים.
כי מה הם החיים? שהנפש ממשיכה את הנשמה, זה חיים. שהנפש מנותקת מהנשמה, זו בחינה של מוות. ובחרת בטוב, שהנפש בוחרת בטוב, היא בוחרת בחיים. שאנחנו עומדים בפני ימים, ועוד שבועיים בדיוק, ניכנס ל10 ימים שבהם אנחנו מכניסים בברכת האבות, זוכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים, וכותבנו בספר החיים, למענך אלוהים חיים. מה המשמעות של ספר החיים? מה המשמעות של כתיבה וחתימה טובה בספר החיים? ספר החיים זה ספר שאין בו שום בחינה של מוות. זה ספר שכל הנפש שלנו וכל הגוף שלנו בוחר בהתאם לרצון של הנשמה. זהו ספר החיים. זהו ספרם של צדיקים. רשעים בחייהם נקראים מתים. יש בהם בחינת מוות, כי יש בהם ניתוק גדול בין הנשמה לבין הנפש והגוף. זה יסוד של בחירה בטוב, זו בחירה בחיים. ולימד אותנו נעים זמירות ישראל. יסוד מאוד גדול. בפרק בתהילים. מי האיש החפץ חיים? אוהב ימים לראות טוב. לא רק אוהב את הימים, ימים זה ימים שחולפים. הוא אוהב את הימים לראות את הטוב. לראות טוב, לראות את מה שהנשמה תמיד רצתה, את הטוב שהנשמה רצתה. מי האיש חפץ חיים, בלי שום בחינה של מוות, אלא בדיוק לראות את הטוב של הנשמה. מי האיש שחפץ חיים לראות טוב? נצור לשונך מרע, ושפתיך מדבר מרמה. אבל לא לגמור בזה. לא רק סור מרע, סור מרע ועשה. לבחור בעשייה של טוב, לא רק להיות בגדר שר מרע, אלא איך שרים מרע? עושים טוב. גמלת הוא טוב ולא רע. הלא רע הוא היוצא מעשיית הטוב, ולא שהטוב הוא רק לא רע. קודם כל יש טוב, ומזה אנחנו יודעים שאנחנו לא נמצאים ברע. גמלת הוא טוב ולא רע. זו בעצם הבחירה. הבחירה בטוב היא גם תמיד להיות בעל עין טובה. להסתכל גם על השני תמיד בטוב. לא לראות שום דבר רע. גם באדם שעל פניו מתנהג ברע. ואני בימים אלה, כל שנה, יכול להיות שיש תלמידות ששמעו אותי שנה שעברה, מספר סיפור, אבל רוצה כל שנה להעמיק בסיפור מחדש. הסיפור מפורסם מאוד, אבל אני רוצה להעמיק. כי כל פעם שמספרים סיפור, אם העין טובה גדולה יותר, מוצאים בסיפור יותר טוב מאשר סיפרנו אותו בפעם הקודמת. מסופר על רבי יצחק בן מרדיש, סנגורן של ישראל, שבליל כל נדרי, אחרי תפילת כל נדרי, אחרי תפילת ערבית ארוכה ואמירת סליחות, ישב ולמד עד חצות הלילה. כך מנהגם של אנשים גדולים דרך אגב, שמשתדלים להיות ככהן גדול, המכפר על כל בני ישראל בעבודת הכהן הגדול ביום הכיפורים, וכהן גדול לא ישן בליל יום הכיפורים. מביאים לפניו פרחי כהונה, שאם הוא קצת מנמנם בנרדם, הם מיד עושים לו ככה באצבע ולא נותנים לו לישון. הוא יושב ולומד בלילה הזה. אין עבודה בלילה. כי ככה זה עבודת יום הכיפורים שכהן גדול. גדולי עולם השתדלו כמה שיותר ללמוד, עד מאוחר מאוד בלילה,
באופן שלא יפריע להם לעבודת התפילה, לעבודת שליח הציבור שלהם. וגם רב לוי יצחק מברדיצ'ב למד עד חצות לילה ויותר, ויצא מבית המדרש לכיוון ביתו. בדרך הוא רואה יהודי, הוא לא מזהה אותו באופן אישי, הוא לא מכיר אותו, אבל היה לו צורה של יהודי. צורה של יהודי. היהודי הזה עישן סיגריה בליל יום הכיפור. ניגש אליו רב לוי יצחק מברדיצ'ב ואמר לו, יהודי, ודאי שכחת שהיום יום כיפור. אמר לו כבוד הרב, הוא זיהה את הרב, אמר לו כבוד הרב, אני יודע שהיום יום כיפור. אמר לו רב לוי יצחק מברדיצ'ב, ודאי חשבת שיום הכיפורים דינו כיום טוב ולא דינו כשבת. וביום טוב מותר לעשן, ובשבת אסור לעשן. אמר לו אותו יהודי, אני יודע שביום הכיפורים נאמר שבת שבתון, ודינו כשבת, שאסור את כל מה שאסור בשבת, אסור ביום הכיפורים. למרות הוא אומר לו, שאם אדם עושה מלאכה ביום הכיפורים, הוא לא חייב כמו שחייבים על עשיית מלאכה בשבת. כל זה היהודי יודע להגיד. על עשיית מלאכה בשבת חייבים סגילה. אם עשו את זה בלזית והקראה. ועל עשיית מלאכה ביום הכיפורים לא חייבים סגילה אלא רק כרת. אבל אומר לו היהודי, אני יודע שיום הכיפורים דינו כשבת ואסור לעשן. פעם שלישית כבר אומר לו רב לוי יצחק מברדיצ'ב, אתה ודאי קיבלת ציווי מהרופא לעשן, כי חסר לך את החומר שהסיגריה נותנת, את הניקוטין, חסר לך בגוף, וקיבלת פקודה מהרופא לעשן. אומר לו היהודי, כבוד הרב, לא קיבלתי פקודה מהרופא לעשן, אני יודע שיום הכיפורים דינו כשבת, ואני יודע שהיום יום הכיפורים. הפנה פניו וליבו רב לוי יצחק מברדיצ'ב לשמיים, ואמר לקדוש ברוך הוא, תראה כמה היהודי דובר אמת. הרי היהודי היה יכול להגיד לו, שכחתי שיום כיפורים. פנה אליו הרב של ברדיצ'ב, היה יכול להתגונן ולהגיד לו, אוי, באמת חשבתי שדינו כיום טוב. לא ידעתי את ההלכה הזאת, טוב שאתה אומר לי. אבל הוא לא אמר לו כך. הוא אמר לו את כל האמת לאמיתה. אבל מה אני לומד? מאיפה מתחילה הסנגוריה? הסנגוריה מתחילה במבט של רב לוי יצחק. הוא לא יכל להביט מול עיניו שיש יהודי שאומר עבירה. ולכן הוא באמת ראה יהודי ששכח שהיום יום הכיפורים. כך הוא הסתכל עליו, כך הוא הביט אליו. כי את רב לוי יצחק מברדיצ'ב זה עין טובה שמסתכלת רק מתוך בחירה בטוב על המציאות. ואם בוחרים בטוב, גם כאשר רואים דבר שעל פניו נראה מעשה שלילי איום ונורא, לא מסוגלים לראות רע. לא מסוגלים לראות רע. ולכן הוא באמת האמין בשאלה הראשונה שהוא שאל. ודאי שכחת שהיום יום הכיפורים. ואחרי שהוא החזיר לו תשובה ראשונה, ואמר לו, לא כבוד הרב, אני יודע שהיום יום כיפור, עדיין רב לוי יצחק לא מוכן לראות אדם עושה עבירה. אצלו כל יהודי הוא בבחינת טהור, כל יהודי הוא בבחינת צדיק חי, שנשמתו רוצה לעשות טוב ולא רוצה לעשות עבירות, חיה בפועל בנפשו. כך הוא מסתכל על זה. כך הוא רואה את זה. ולכן רב לוי יצחק אומר לו, ודאי אתה חשבת שזה דינו כיום טוב. אחרי זה עוד פעם שלישית הוא אומר לו, עדיין אני לא מוכן לראות עבירה. יש דין שחוזרים לדעות אותו, 3 פעמים זה חזקה. כל עוד שהוא לא אמר לו 3 פעמים שאכן באמת הוא עובר עבירה, אצל רב לוי יצחק מברדיצ'ב היהודי לא עבר עבירה. מה אנחנו נאמר? אם אנחנו נראה ליד הבית שלנו, ליד בית הכנסת, נוסעים אנשים ברחוב ביום הכיפורים. שיום הכיפורים
סגור לתנועת רכבים. אם אנחנו נראה מישהו נוסע, האם המחשבה הראשונה שעלה בראשנו, אולי יש שם יולדת? או שאנחנו נחשוב ישר, מה הם עושים יום הכיפורים? מה קורה? איך הם מחללים יום הכיפורים? איזו חוצפה? אז לא בחרנו מספיק בטוב. אם היינו בוחרים כל הזמן בטוב, היינו ישר את המחשבה הסנגורית, רק אותה חושבים, ולא חושבים שום מחשבה של קטגוריה. שום מחשבה של קטגוריה. רק מחשבה של טוב. זה בחירה בטוב. צריך להבין מה זה. זה משפיע על האישיות שלנו ברושם עצום. להסתכל על הכל מתוך עין טובה. עין אופטימית. שמה שהיא רואה, היא רואה טוב. היא לא רואה רע. ולכן גם אחרי 3 פעמים, ולגיד שאני מרגיש שמצא בו את הטוב הטמון בו, שהוא אומר את האמת, ולא שיקר. גם את זה, אחרי שהוא ראה בו את העבירה, הוא ראה בו גם טוב, ולא ראה בו רק רע. זה הסתכלות עצומה של אדם שבוחר בטוב. אדם שהבחירה פעלה לה, השפיעה לה, שהוא בוחר בטוב. ולכן אלו הם ימים, תדעו לכם, של התעוררות ורצון. מה מתעורר בקרבנו בימים האלה? הנשמה הטהורה יותר מתעורר. אנחנו יותר קשובים. אנחנו יכולים לקחת את כל הנפש והגוף שלנו ולהקשיב יותר לנשמה שיותר מפעמת בימי חודש אלול מאז ומתמיד. ולכן הם נקראים ימי רצון. רצון לעשות טוב. והרצון הזה מתעורר בקרבנו בימים הללו. שהרצון הזה לא רק יכה בנו ויביא אותנו לחשוב למה עשינו מעשים לא טובים. שהרצון הזה קודם כל יביא אותנו לבחור יותר ויותר בטוב. וזה עצמו יגרום את עזיבת המעשים הפחות טובים. כך אדם צריך לעשות. ולכן כתוב בימים אלה, אני חוזר על מה שאמרתי, להרבות בלימוד תורה, להרבות בתפילה, להרבות בענייני קדושה, להרבות בצדקה וחסד. לא רק שצריכים לעשות דברים טובים לצאת ידי חובה. צריכים לבחור בהם ולעשות אותם מתוך רצונם. לא רק לצאת ידי חובה, הרבה יותר מזה. וזה גמרא במסכת בבא מציעא בדף ל', אומרת הגמרא לא חרבה ירושלים, אלא שהעמידו את דבריהם על דין תורה ולא עשו לפנים משורת הדין. שואל המהר"ל, איך הגמרא בבבא מציעא אומרת שירושלים חרבה בגלל שלא עשו לפנים משורת הדין? הרי הגמרא ביומא מלמדת אותנו שחורבן בית ראשון היה בגלל 3 עבירות חמורות, וחורבן בית שני היה בגלל שנאת חינם. אז איך זה הגמרא סותרת את עצמה ואומרת במקום אחר שהחורבן קרה בגלל שלא עשו לפנים משורת הדין ורק עשו כדין? רק עשו רק לצאת ידי חובה ולא עשו לפנים משורת הדין? עונה המהר"ל דברים שצריכים לחדור לליבנו. על אף החטאים החמורים של 3 עבירות חמורות בימי בית ראשון, ועל אף העוון החמור של שנאת חינם בימי בית שני, אם היינו עושים לפנים משורת הדין, הקדוש ברוך הוא לא היה מעניש אותנו עונש כזה של חורבן. אז גם הקדוש ברוך הוא היה עושה איתנו לפנים משורת הדין. זאת אומרת, אם אנחנו נעשה טוב ויותר טוב ממה שאנחנו חייבים, יותר טוב ממה שהדין מחייב, אלא אנחנו נעשה את הטוב ולפנים משורת הדין, אז גם הרושם הנפשי שלנו של עשיית הטוב, גם נשמה תפעם בקרבנו הרבה יותר מהדין, וכך נתעלה מכל עוונותינו. כך בעצם נלך בשמחה אל בחרת בחיים ובטוב.
ולכן הימים הללו הם לא רק ימים שגורמים חשבון נפש מדכא, חשבון נפש שמעציב. ימי ההתעוררות והרצון הם ימי שמחה. כתוב בהלכות ערב ראש השנה שיש מצווה לכבס את הבגדים, להתרחץ, ללבוש בגדים נקיים ובגדי יום טוב בראש השנה. ראש השנה זה יום הדין. היה מתאים ללבוש שחורים, לא ללבוש בגדי לבן ובגדי שבת. אלא אנחנו צריכים להבין שאנחנו הולכים אל יום הדין, אנחנו הולכים שמחים. אנחנו בטוחים בדין. מה הפירוש שאנחנו בטוחים בדין? כי עצם זה שאנחנו עושים חשבון בין רע לבין טוב, ורוצים לבחור בטוב, וכמו שאמרתי, לבחור ביותר טוב, יש לנו כוח כזה, שהנשמה רוצה בזה, בעצם הנפש והגוף שעושים חשבון, ולא עוברים אוטומטי לעשות מעשים בניתוק מהנשמה, אלא קשובים לנשמה, קשובים לרצון הטוב שמתעורר בימים אלה, אז ממילא אנחנו שמחים שאנחנו עושים את רצוננו הפנימי, ואנחנו בטוחים שאנחנו יכולים לעשות לפנים משורת הדין, והקדוש ברוך הוא ילך איתנו לפנים משורת הדין. יהי רצון שאכן באמת לכולם יהיה כתיבה וחתימה טובה, שנה טובה וטובה.